אתמול ראיתי בובספוג. כל הכבוד, לבד לבד. כן, אבל משהו שם לא הגיוני, איך הם עושים אש מתחת למים? זו סדרה מצוירת. ברור שזו סדרה מצוירת, מה אני טיפה שלא יודע להבדיל בין מצויר ואמיתי? אבל איך הם עושים אש מתחת למים? בגלל שזה ציורים, הם לא מחויבים לחוקי הפיזיקה. מה קשור פיזיקה? אני שואל שאלה פשוטה, איך יש אש מתחת למים? יש דינוזאורים בעולם? לא. בן אדם יכול לצייר דינוזאורים בעולם? כן. מה המסקנה? רגע, מה זה קשור לבובספוג? הוא לא דינוזאור, הוא ספוג. נגיד אני מצייר עכשיו ציור שספוג עושה אש מתחת למים. זה אומר שזה קרה במציאות? לא, כי אתה לא צייר מקצועי. נגיד צייר מקצועי יצייר מיליון דולר. יהיה לו מיליון דולר? כן, בציור. והוא יוכל לקנות עם זה דירה? דירה בצורת אננס. נו, איך הם עושים אש מתחת למים? זה קסם של כישוף. או, סוף סוף תשובה נורמלית. לא יכולת לענות ככה מההתחלה במקום לקשקש.